זה האלבום הראשון שעשיתי בגודל הזה. עשיתי כמה קטנים בגודל יותר קטן, אבל לא בגודל הזה. הוא עשוי מקרטון ביצוע כמובן, הכל בפנים. קרטון ביצוע, גם זה. תחרות, ניירות עטיפה שהזמנתי בזמנו באלי אקספרס. זה כיסא חורק, כן? תחרות, אמרתי כבר בטח. אוקיי, נתחיל. כאן יש מגנט, יש הרבה מגנטים באלבום הזה, ואני חושבת שעשיתי כל קונספט שיכולתי לעשות. אז נתחיל. זה פותחים, כאן יש כיס. אני מקווה שאפשר לראות, יש כאן הטבעות ממכשיר כזה קטן שקניתי בזמנו במקסטוק, ועושה הטבעות נחמדות. 3 תגיות. בכל התגיות השתמשתי בחוט אופים צהוב. זה חותמות. יש לי פה את הטרימר חדש שעושה מסולסל, וטרימר אחד הלך לי תוך כדי עבודה. הטרימר אחר. זה הדף הראשון. יש פה כיס, תחרה לחוט, פרחים, יש פה כרטיס. השתדלתי שיהיו מוטיבים דומים. זה קארדסטוק מבריק. כאן אפשר לפתוח. זה הכל הדפים האלה. וכשנגמרו לי הדפים, אז עשיתי גם דפים אחרים, הוספתי. יש פה 2 כרטיסים, אני לא יודעת אם אפשר לראות. זה מוטבע גם כן עם המכונה הקטנה הזאת. זה מכונה ידנית. זה כמו שעושה מטביעה, וכאן יש לי פאנץ' עם אותו פרח כמו פה, אז כמובן שהוספתי, השתדלתי מאוד להתאים מוטיבים. בכל התגיות, בכל הכרטיסים, תגיות, אני לא יודעת איך לקרוא להם. יש משני הצדדים, שמתי פה חרוז שאני אפיתי את החרוזים. נקודות חן חמודות. אז דף הזה, עכשיו נהפוך לצד השני, בשני צדדים. כאן יש כרטיס מפל, או אלבום מפל, מגנט כמובן, פס סטן בין כולם, כיס קטן, עוד תגית, שוב מגנט, סוגרים, כפתור, כרטיס שאפשר להעביר משני הצדדים, לבבות, זה הקונספט. בתגיות האלה, לא תגיות, בכיסים האלה הצדדים, עשיתי קישוט כן, קישוט לא. בחלק הזה עשיתי קישוט פס תחרה עם לבבות, זה הקונספט פה. חותמת של מסגרת וחותמת של פרפר, שצבעתי אותם בפבר קסטל, בעפרונות, עם עט מים. ותגית. פשוט ליופי. כאן יש, רגע, כאן יש כזה, דף כזה, ואני צריכה לחזור כל פעם. וכאן יש לבבות. עכשיו כאן יש לבבות, וכאן יש איקסים, וכאן שמתי פרפרים, חותמות פרפרים. במקרה יש לי מהדף הזה
כמה חותמות שממש בול אותו דבר. הנה, זה ממש זהה כמעט, הייתי אומרת. ממש. אז השתמשתי בזה. הנה, זה דומה לזה, וזה דומה לזה. וכאן השתגעתי פה, זה עם טוליפ, נצנצים וצבעים, 3 צבעים. והשתגעתי פה. ככה אמרתי, יאללה, נעשה את זה שיהיה קצת אחרת. הדף הזה מופיע בכל מקום, שיהיה קצת שונה. פס סטן עם הלבבות האלה מפונצ'צ'ים מהדף הזה. גלויה, אפור, הצבעים. אותם צבעים, זה לא ממש משנה. זה לכיוון הכי פשוט. כאן יש כיס, כמובן מגנט. כיס עם 3 תגיות, שוב 3 תגיות, אני בקטע של 3. הקונספט הוא אהבה. love, love, you are loved. למי? לי. מעטפה קטנה. סתם השתעשעתי, ממש. באמת שהשתעשעתי פה חופשי. דף כזה. והוא פה, והוא כזה. הדף הזה, יש פה כיס. עם גלויה כזאת חמודה של להב ופרחים. אז אמרתי, בואו נשתגע ונעשה את זה פה. פרחים, חוץ מהאותיות, כן? שוב הדף הזה. זה נראה כמו רקמה כזאת, ויש פה איקסים ולבבות ועלים. פה גם כן, אותו קונספט של השתוללות. חותמת צנצנת, השתמשתי בה, וניסיתי כביכול להעתיק את זה. פה היה כתם, אז שמתי פרח. אני מגלה לכם את כל הסודות. טוליפ, בגלל שהיה סימנים של דבק מכוערים, אז הטוליפ מסתיר. תאמינו לי, הכל בטעות. זה גיליתי שיש לי בדיוק וושי טייפ כמו... בדיוק, פחות או יותר. כמו בצנצנת, כמו הדפסים בצנצנת הזאתי. אז זרמתי עם זה. שיהיה. מדי פעם משתוללות, מדי פעם רגיעה. כאן יש גם כן עוד כיס וגלויה כזאת, שזה יכול להיות גם בצד הזה. יש פה את הצבעים וגם אפור מתאים. הדף הזה זה פשוט מהמם. בצד הזה שוב הנקודת חן אפויה, אלה הגדולות. נעבור לצד השני. כאן יש דף, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל יש פה מגנט. עשיתי כיס, תגית אחת, קשירה קצת אחרת של אותו חוט אופים. שוב בפרפרים, יש פה את הפרפרים האלה, וחותמת שהזמנתי במרמלדה דווקא, וממש אני מרוצה ממנה. נעבור לצד השני. זהו, כאן יש גם כן נקודות חן אפויות. רבע שעה, 20 דקות בתנור, שמים את החרוזים. עשיתי את זה לפי ההסבר של גלית קידר. זה ליטלוש הביאה לי את החרוזים המקסימים האלה, והשחלתי אותם. זה גנבתי מחן רשטיק את הרעיון. רשטיק, את תסלחי לי. ועשיתי כרטיס מתפוצץ. יש פה גם כיס, אני עשיתי גם כיס. פה יש את ההטבעות האלה עם המכשיר הקטן הזה. הטרימר השני הלך פרש, ובגלל זה יש פה כאילו יענו מיושן.
אבל האמת שזה מוצא חן בעיניי, זה דווקא רעיון. עם כל מיני קולפנים ומשייפים. דווקא נחמד. שיש טרימר מיוחד לקשקושים, לחרבושים. 1, 2, 3, 4. פשוט מבלבל אותי כי זה הפוך. עדיין, נקודות חן, לבבות, פרחים. בדף הזה יש מין כיס מעטפת כזה. זה בכלל דף מקארדסטוק אחר בכלל. פה מדבקות. זה בכלל, נגמרו לי כל הדפים כבר בגודל הזה, והשתמשתי בכלל בסוג אחר. כאן יש מגנט. אתם שומעים? אני אוהבת את הרעש הזה. כרטיס. די הדבקתי רק פה. גם כן הטבעתי עם זה שקניתי במקסטוק. רגע, סליחה, בלבלתי. קונספט, לא רציתי יותר מדי שטויות, אז לקחתי רק את זה. זה פאנץ' שנקרא רוז, משהו כזה. משתמשים גם בחלק הפנימי וגם זה פשוט שמתי עם סקלופ, פינצ'צ'תי את זה, אז זה יצא ככה. זה ברק התחרה. נמשיך. בקטנים גם, עשיתי לבן, אתם רואים, בכולם יש לבן. לבבות, כאן. גם השתוללתי במוטיבים של לבבות, ורציתי שיראו מתחת, ולב, לב, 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 לב. וכאן גם כן יש מתקפל כזה. פה זה נפתח גם לצד הזה. היו כתמים. זה, עשיתי את הפסים האלה בלוח קיפול, פשוט מאוד. זה 0.5 אינץ'. נראה לי חמוד. ושני כרטיסים, לא בכל הכרטיסים ולא בכל הזה רציתי לשים חוטים. לא רציתי להגזים את זה. פה יש מגנט. פה. והופ, שמעתם? זה כבר עוד מעט הדף האחרון. זה איקסים. וזה עוד פעם הפרפרים והפרחים, הברדים. פשוט מהמם. כאן גנבתי גם כן מחן רשטיק, אני לא יודעת. את תסלחי לי מראש. גנבתי ממנו את הרעיון של כרטיס מעטפת כזה. זה עשיתי ישר לפה, אבל את זה עשיתי לחוד והדבקתי את זה, כי לא הצלחתי להגיע לזה. פה החלטתי שאני משאירה את זה כסף. אתם רואים, עשיתי כל מיני עם הלוח קיפול. שוב, 3 תגיות, זה המוטיב העיקרי פה, 3 תגיות בכל דבר כמעט. כיס מקושט, זה סתם, זה לקישוט. כאן יש פסים, שוב, השתוללתי. מצאתי כאלה שהיו לי שמתאימים בצבעים, היו. פשוט השתוללתי, הנה. זה חרוז שליטה לו שנתנה לי בהפתעות. כאן עוד פעם כיס כמו פה, אותו כיס, עשיתי אותם באותו זמן, זה חצי כאילו. 3 תגיות, כרטיסים שמתאימים, לבבות שיהיו לכיוון הזה. דאגתי שכל הלבבות יהיו, זה כאילו מפה, שיהיו לכיוון הזה, פרחים, פרפרים, עניינים. זה פה בגלל שהיה פה פס של דף, אז בשביל להסתיר. זהו בעצם.
כאן עשיתי אתיקט של עבודת יד עם כמה שכבות. זהו. מגנט חזק. יומן ענק. ב-20/19 ואני מרוצה ממנו, ואני מקווה שמעכשיו יהיו עוד אלבומים, למרות שלקח לי איזה 3-4 ימים רצוף לעשות אותו.